אין ספק כי התקשורת, יותר מכל תקופת בחירות קודמת, לקחה חלק חשוב בקידום פוליטיקאים ויוזמות בהתהוות. אך האם באמת כל היוזמות סוקרו? לדוגמה, מאות אזרחים יהודים וערבים קראו ליצירת רשימה משותפת של כלל המפלגות הערביות והיהודיות ערביות. היוזמה שזכתה לסיקור מקיף בעיתונות הערבית, נתקלה בהתעלמות כמעט מוחלטת בתקשורת העברית. חיפושים שערכנו ב-ynet, ב-nrg, במאקו ובאתר הארץ, לא הניבו תוצאות. על אף שבאתר וואלה וברשת ב' פורסמו תוצאות סקר המראה כי רוב מוחלט בציבור הערבי תומך ברשימה משותפת, אף לא אחד מהשניים הזכיר את היוזמה להקמת הרשימה המשותפת.